per mare e per terra mattinale e per l'inferno tuo il nome del padre. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai in una selva oscura che la diritta via era smarrita. ואי במחצית נתיב חיינו והמצא עובד ביער חושך כי מן האורך הישר הוצאתי. הוי, מה קשה לומר? איכה היהו, זה יער עז, פראי ואב הסובך. מדי זוכרי בו, חדש הפחד. לכן לאני נילת אלחייר ומנה, פעל נעמת הרבי אתקלם בכל אשיה אוכבר. לא אסתתיע אן ארוי כיפה אוגלתו פיה, ובאעבאי כונתו מוסכלן, ובנאום כונתו מעזונן. אשר בקרב ים ליבי העיקה, הלילה בו במעוף צוקה נדדתי, וכמו אדם, אשר בכובד נושם, אך זה עלה לחוף מלב השר, יפנה אל מאה זידונים תמה. Quelle tre donne di cui per patente che voi vedete da adesso questi qualcherci che non hanno perso non c'è il capo anche più della tua luce prende qui Tomoci ancora Tomoci quanti dolci pensieri quanto di dire che non posso אחנאי תוהמתי, הלכתו פרג'ה. לא זו הדרך אשר באת אליך, בחזותו את דמותי ענני. וקם השמש עם כוכבי הזוהר, איתם היה את חן חסידי לאור. חלילן ערכתו נפסי מן ענאי אבטאו. עד קום תרדיר מותניים, ובא בעינים למותכם. אם תחוד אני חטא זאת תחרר קדמו יום הנפי. של בן המחיסף שיצא מטרויה, ביום עלות פאר עליון בלב. אבא אנחנו יעד הסריעה, ואף יענה אקסב. توحش ان ياكلها الزرع